מה? שרבין. שרבין? כן. אתה זוכר את זה בעל פה? מה? אתה יודע את זה בעל פה? כן. אחד, אחד. אנחנו צריכים להמשיך לקנות את הבתי כנסיות, את הבתי תמכורת, את תלמודי תורה. ככה אנחנו חושבים שאתה מוכר את השעת אותה כל יום, הצדיק מימנינו אמר שהוא להפסיק להתפלל. לא, אני בא אליה, יש לי מחינה, הוא בוא תעמוד. הוא גאיר, יש לי מחינה, הוא Ich bin der Fahrer.